יוסי כתב פוסט ב-2018, באוגוסט 2018. לא אשכח מה היה שם לפני 8 שנים. פגשתי בחור בשם ערן אלדור, שחיכה לאישור משרד התיירות לפתח את מה שרכש על פי התשתיות החדשות. בתוך שנה, פחות משנה, פונו שאריות הבסות הריקות ביום אחד, ומיד הגיעו מענקים ממשלתיים שיונה יהב ארגן, הנחיות על עיצוב הבתים מראש העיר באופן אישי, ותוך שנה המתחם מושלם עם עשרות חדרי סטודנטים, עסקים חדשים, תשתיות חדשות, בעלי בתים שוכנעו לשפץ את בתיהם, זה מה שאתם רואים, שרידים של זה, עשרות פגישות עבודה עם מהנדס העיר, חברת חשמל וכל מה שצריך כדי לשקם שכונה שהוזנחה 50 שנה. היום השוק הטורקי וקמפוס הנמל הם מוקד בילוי לצעירים שאין בשום מקום אחר בצפון וגם לא בתל אביב בריכוז שכזה. הצלחה של חזון והיכולת להגשים אותו היא של יונה יהב, שהוא מתנה לעיר חיפה, ועוד המשיך לכתוב. זה הוא כתב ב-2018, ואני כולי מאושרת לחזות ולצפות בהתחדשות החדשה. אני זאת הזדמנות להודות לרן אלדור, אשר על ה... זאת היוזמה של ערן, וערן, יום לפני הבחירות קיבלתי עם ערן את התמונה שהוא נחרד ממנה, את הכאב הרגשתי באותיות שלו, והוא אמר, השלט איננו, עשינו כבר את החיבורים, אני הבנתי, והוא אמר לי, יש שלט, יהיה שלט אחר. והוא אמר, ממשיכים עם שלט חדש, ואני המשכתי, את יוסי לא עוקרים, יוסי נטוע עמוק בשורשי המדינה, בשורשי העיר, בלבבות של כולנו.